כמו פרסי, כן. ואני מנסה לנגן את השיר הזה ב... זה רגע, על... קודם, קודם, קודם אני אתה, מנגן קודם אתה, כשאני אקשיב. כן, ואם כן. לא מתאים, תגיד אני מאחים. בבקשה. נגיד. דיקה, תוצרה מול. הלב שלי אומר צילך, צילך, אבל צד אחד עוד פעם אומר לא, לא, אל צילך. אז כאילו שעוד פעם הלב לא מסכים, כן רוצה שעולה. אחר כך מתחיל לצעוק שאתה מלך של הלב שלי, את מלך הלב, אנחנו דיברנו ביחד, הסכמנו, כתבנו, את לא עמדת בהסכם ואני כל כך טטטה, אני לא מרגיש טוב, מדבר ככה.
یک دلم میگه برو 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 تو، یک دل میگه نه نرو تو، طاقت ندارم چه کنم. آخر کار بسوف آمد ای یار زیبا، ای خاورا، ای یافای فیا، ای یار زیبا. זה מעניין או לא? מעניין, כן. אתה מגן על את השיר. אבל את השיר גם. אם אני לשיר, יכול להיות שאני טועה. אבל אנחנו לא מבינים פרסית, אז אנחנו לא נדע שטעית. לא, אני שואה באורגון. באורגון אנחנו מבינים. וזה מהר מרגישים שזה טוב. אוי, אבל... כן, עכשיו, את לא תסגור את זה. כן, אנחנו סוגרים.